האישה באנסמבל! יאס! ערב טוב גרוס! מה אתם אומרים על הקהילה שלי? כולם נגדו את הליפסיק אחד אחד! אני רוצה להודות לשמונת חברותיי שעזרו לי מאוד בנאמר הזה, ובגלל זה לא היה כלום. ומה אתם אומרים על הבגד? אני צפה! אתם אומרים על הצורה? מה אתם אומרים על השדיים? ומי צפה את הבגד? מי צפה את הבגד? לזיאן צפה את הבגד! זה נכון, אני צונח את הסיפור הזה. האם אתם אוהבים את הבגד? צריכה שעה לצאת מהבגד, אז... כן! אבל אני גם רוצה להציג את הבא אותו, אתם תדררו ואני אהיה איתכם ביחד. סבבה, אוקיי. אז... שלום, קודם כל, אני ערבי הגרוע ושכחתי להגיד תודה לכל מי שעזר לי לעשות את הדבר שעשיתי קודם. אז קודם כל, תודה לאמא שלי שאימצה אותי וגילתה אותי. והשמטה, והשמטה. נראה גם שאיפה אותי. לדבר למיקרופון כל הזמן. רגע, בואי נדאג. לילה איפרה אותך. נכון. זה גם לילה בכלל, לדעתי. טוב, אני ערבי, אני אגיד עכשיו שאני רוצה, בסדר? וואי, בואי תכתיבי את הנרטיב שלי גם. לא, פשוט בדרך כלל את מתקנת לי את העברית. בתורן. ואני רוצה ככה לעזור. והכי חשוב גם לרקדנים שלי. הדגלנים, הליכוד, מה? זה כאבה בליכוד, זה שיט הזה. קץ ויאללה, מה כפר עליהם? והשותף שלי כל פעם שאני עולה לקטלוניה, המגפניק הכי חתיך בעולם, גלעד ירושלמי! אם הגפניקים היו נראים ככה כשהם דופקים אצלנו בבית, הייתי גם אני בעד הכיבוש, אבל הם לא נראים ככה. רווקה, תפנו אליי בפרטי ואני אסדר אתכם, אנחנו נודות. אפשר לפנות אליה גם באינסטגרם למשל. נכון. וזה מזכיר לי שלא דיברנו על האינסטגרם המדהים של הקרוס. נכון, יש לנו אינסטגרם מאוד פעיל, שהנה פה תורמים לו as we speak, נכון? כן. פדווה, תעשי שלום. צלמת אתכם לסטורי. קרוס, קו תחתון, דרג. That's the tea, hunty. מי עוד לא עושה פולו? טוב, תרימו לי קצת, אפשר? We would like to thank the English speaker of the team, Miss Jacqueline Vizan. I do speak like beautiful English. I really like my accent. What accent do you have? It's like kind of American. Yeah, do we have tourists here? Yeah, they're tourists here. Where are the tourists? Oh, like, okay. It's not here anymore. Occupation is bad for you! Occupation is real. It's real. Matt of it. מה את אומרת על ניל פטריק האריס שהגיע לתל אביב לחגוג? וואו, זה חמודה, כן. כל התגובות שלו זה פרי פלסטיין. האמת שכאילו פרי פלסטיין, עד שמדינת ישראל מוציאה להם מלא כסף, אז כאילו, סליחה, מה זה כיבוש? לא יודעת. אני הכי אוהבת שמזמינות כאילו עוד מלכת... אני רוצה לקנות דירה שלישית בהמפטונס. מה, מה? צריך לקנות דירה שלישית בהמפטונס. מדהים, מהמם, בהצלחה, מאמי. פר פשוט לא הבנתי מה אמרת, אז עשיתי לך כזה מהמם. עכשיו, זה מניירה של דרגיסטיות, כי לא משנה מה אומרים לה, מהמם. וואי, נשמע כמו קורה לי זוג שאני בחיים. זה קורה לי כשאני איתה בקוק שוק, פתאום אני מחבק את 20 וזיזוים. יא, קטלוניה, איזה פיין. וזה לא קטלוניה. השאלה היא... יא, קטלוניה. הן קולטות שאת אומרת שאני אורדינרית, נראית כמו כולם, לא הבנתי. לא, אני אומרת שכשאת עושה דברים, אז זה משנה לך את הראייה. נכון. ואת התודעה. ואת התודעה. נכון. ואת שמחת החיים. נכון. ואת שפחות שמחת חיים. מה זאת אומרת? פתאום נהיה שמחת חיים. פתאום. אז אחר כך אין. יא, אני שונאת על הרלרית, אבל... ולפני זה... תקשיבו. ואז כיבוש אחר כך. הן כאילו נכנסות לסרט שלהם עם הסמים, ואני כאילו... כזה איך אגבים, אני צריך... אם את משחקת אותה, מאמי, מה את משחקת אותה? בואי חמודה! אני לא זרה לסם, אני עכשיו הוציא את הקבלות, ההודעות בשער! לא, מה היא עושה? הוספת אותי לרשימה של הדילר שלך? הוספת אותי? לא הוספת אותי! אז מה את עפה? מה את עפה? אני צריכה להתחנן לאבוזלוז! וואי... אני רוצה חולצה! מה אני רוצה? חולצה אחת גרם! לא נותן לי! ואת יושבת שם בסניפה, כאילו אני לא יכולה להיות מתביישת? שיקח אותך בגבניק, שיקח! אני לא יכולה להיות מתביישת!
ז'קליני מאגודת אלסה, מקחת ריטלין ושוברת את זה עם קריסטל. אלק! יופי, תגידי, מוכנה דיפ? נראה לי כבר אוכלת את השחלות שלה, מוכנה לסיימת מוכנה. אוכלת את השחלות שלה, נראה לי, מרוב לחץ. אוקיי, וואי, הגבר. מה אפשר לעשות עם גשר מאמית? אל תעני על זה, אל תעני על זה. מה? אמא של... יש לי חציל. מאמי, איך העיניים שלך פה? זה בשביל... את אוהבת. זה החציל של הכיבוש, תעזב את זה! זה של פלסטין! כזה... הקראית הפלסטינית. קרוס, האם אתם מוכנים למופיע הבאה? אז אני רוצה להציג אחרי שנה שהיא לא...